גם אני, כמו כולם, הייתי מגיעה בערב יום העצמאות לבמה באלקנה, וכמו כולם הרגשתי שלא מצאתי את מקומי, שהפעילות... אל תצלם. אבל שמעתי שהשנה הולך להיות משהו אחר, משהו שונה, שאני אמצא את מקומי, שאני אבוא, אני אבוא עם חיוך, אני אקבל פטיש בראש ואני אמשיך לחייך. ואמרתי לכולם, לכולם, דוחים את על האש, דוחים את על האש ובאים כולנו לאלקנה. ולא, אותי זה... זה גם נורא מרגש. תפסיק לצלם. בשבילנו, טוב בשביל המדינה. התחיל לרדת ערב,